tremo e umano corpo. Mia figlia, io, mia figlia! Ma no, è impossibile. Per Verona in via Gilda, fanciulla, a me rispondi, l'assassino mi svela. Oh no! Nessuno, nessuno, mia figlia, mia Gilda, o mia figlia. Chi mi chiama? Ella parla, si muove, e viva, oh Dio! שמענו דואט בין אב אומלל וביתו שנרצחה זה עתה, וגופתה הושלכה לסק. אנחנו אוהבים לצחוק על האופרה, ובמיוחד על המצבים האבסורדיים שהיא מביאה לעתים בשיא הרצינות. אבל דווקא במקרה זה, האופרה איננה אשמה. השיחה בין ג'ילדה הנרצחת בסק ובין אביה הופיעה כבר גם במחזה לתיאטרון רגיל שעליו מבוססת האופרה של ורדי. זהו המחזה לרואה סמוז, המלך משתעשע, שנכתב על ידי אחד מגדולי היוצרים של צרפת במאה ה-19, ויקטור הוגו. כן, זוהי, זו לבית אחי, ביתי, ילדתי, דברי, אני לי. איך רצחו אותך, אני לי? או, פושעים! אין איש עמנו כאן. אני לי. או, זוועת אלוהים. ביתי, דברי. בשם אלוהים, דברי. מי קורא לי? היא מדברת. היא זזה קצת. ליבה הולם. פקחה עיניים. היא חיה. או אלוהים. איפה אני? ילדתי היחידה עלי אדמות. את תכירי את קולי? את תשמעיני? דברי. בלנץ', מה קורה כאן? מה פשר כל התופת? הברזל, היכה, הלב, שמעתי אותו. המכה שהכתה בו? הכל באשמתי. אני הטעיתי אותך. או, גורל חסר פשרות, שתפס אותי בנקמתי. או, יד אלוהים, שפעלה לדכא לי. אני נחנקת. בלנץ', בלנץ', אל תמותי. הצילו! מישהו! אין כאן איש. האם כך ייתנו לי ביתי למות? או, קולו של פעמון המעבורת, מעל החומה. ילדתי המסכנה. האם תוכלי לשמוע אותי כשאחפש מעט עזרה במים? לא, אינך רוצה בזאת, ובכל זאת צריך. הצילו! או, בית זה, בית קברות הוא. אל תמותי, ביתי, אוצרי, יונתי. בלנץ', אל תלכי ממני. לא יוותר לי דבר אם תלכי ממני. אל תמותי. חנן בפנייך.
ילדה, מי הילדה? אמורת! הסצנה שראיתם היא באמת משעשעת מאוד מנקודת מבטו של המלך. הוא עצמו היה אמור לשכב מת בתוך השק, ורק צירוף נסיבות מזעזע הציל אותו מן הרצח. ריגולטו הליצן, שביקש לנקום בו, קיבל לא את גופתו של המלך, אלא את הגופה של ג'ילדה, ביתו האהובה. מחזהו הרומנטי של ויקטור הוגו והאופרה של ורדי בעקבותיו בונים את הדרמה על עקרון הזהות שבין הליצן ובין הרוצח. שניהם מצויים בשולי החברה ומחוץ לחוק, אך פועלים לפי צו המצפון הפנימי שלהם, המשקף את פרצופה האמיתי של החברה הבורגנית. זקן זה קילל אותי. זקן זה קילל אותי. אדון. כיסי ריק. לא ביקשתי כלום, אדון. השטוף התרחק. אתה טועה בי. איש חרב אנוכי. האם גנב? אדוני נראה מוטרד. בכל לילה ראיתיך במקום זה מסתובב. נראה כי על אישה אתה שומר היטב. השד. אינני נוהג לגלות עסקיי לאחרים. אך רק לטובתך הוא שיש מתעניינים. לא הכרתני כי אז נהגת בכבוד כפליים. אולי איזה גנדרן עושה לאשתך עיניים ואתה מקנה? מה רצונך? קצר דבריך. בעבור חופן כסף, עמית את כל אויביך. דברים כדורבנות. אדוני רואה כי איש ישר אנוכי. קדחת. ומכוונות טובות אני עוקב אחריך. כן, לבטח איש יעיל. את כבודן של הגברות בעיר אני מציל. לכמה אתה לוקח כדי להרוג איש אציל? זה תלוי במידת האצילות ובמידת הכישורים. הם חמושים, ואנחנו מסתכנים בחרב שתינה אצלנו בבטן. עמם אסור להתלוצץ. אנשי המעלה עולים ביוקר. עולים ביוקר. היכולים אנשי העיר להרשות לעצמם כאלה רציחות? לא, אך זאת שמחים הם לעשות. ואף על פי כן אלה מותרות אתה מבין שיש בדרך כלל לאנשים בני טובים. ישנם כמה אנשי בליעל אשר תמורת סכומים שמנים נוהגים כאנשים מכובדים ונותנים לי עבודה. אבל אני מרחם עליהם. מחצית הם נותנים לי למפרע ומחצית לאחר המעשה. כן, אתה מסתכן בגרדום, בעינויים. לא. שווים ומשלמים אנחנו לשוטרים. רב התשלום לאיש אחד? אלא אם כן, איך לומר לך, כשירצחו את מלכך. ואיך אתה עושה את זה? בבית אני הורג או בעיר כרצונכם. בנימוס אתה נוהג. יש לי לעבודה בעיר חרב חדה ביותר. לילה אחד אחכה לאיש. ובבית, איך אותו תוותר? אחות לי יש, היוצאת ברחובות במחול. יפהפייה היא ועין בה נותנים הכל. באחד הלילות היא תמשוך אלינו את האציל. מובן. חרש יש לעשות זאת ללא כל צליל, הכל בצנאה. תן לי אדוני, וללא שהיות ארצח, אתה תהיה מרוצה מזה. מעל לכל, איני נמנה על אותם אנשים שבחרב מהודקת בתוך החולצה התייצבו 10 לאיזו הרפתקה ירודה. פושעים שעוז רוחם קצר כמו זה הכלי. הנה חרבי! לשירותך. באמת תודה, אין לי כל צורך. ברגע הזה. אל תמהר. אך אם תרצה לראותני, הרי אני עובר כל הימים לפני המלון של מן. שמי סלטה בדיל! צועני. ואיש בורגונדי. אדוני, אל נא תחשוב עליי רעות, בבקשה. או לא, לכל השדים, גם זוהי פרנסה. כדי לא להיות עצלן, קבצן, לקחת נדבה. 4 ילדים לי יש. שאיזה קשורה לא לגדל אותם כהלכה. ברכת שמיים על ראשך, ערב טוב. כולי לשירותך, להתראות. באופרה ריגולטו קוצר הדיאלוג בהרבה. סלטה בדיל הופך להיות ספרה פוצ'ילה, שפירושו היורה ברובה.
אך האווירה נשארת סרקסטית ומאיימת. את דמותו של העולם התחתון מציירים כלי המיתרים הנמוכים, הקונטרבסים והצ'לים. וכך נשמעת פגישתם הראשונה של ריגולטו וספרה פוצ'ילה. אנחנו דומים, אומר ריגולטו, לא הפיגיון ולי הלשון. הוא מהרהר בכללה הרודפת אותו ובג'ילדה הבת הממתינה לו בבית. כל רעיון דרמטי ומילולי מקבל ייצוג מוזיקלי בשירתו של הליצן ובתזמורת המלווה. פריציאמו, יו לינגווה, אל יאי קוניארה. Sonia terribile e quel
rado ti faceste voi or rabbia esser difforme or rabbia esser buffone non dover non poter altro che retaggio d'un uomo tolto il pianto questo padrone mio giocondo si possente bello, sonnecchiando mi dice, fa chiarina, buffone, or farmi leggio e farla, dannazione. Odia voi, cortigiani servitori, quanto ad order mio gioia, האם המונולוג המוסיקלי ששמענו הוא אריה או רציטטיב? המוסיקה נעה בקצב חופשי העוקב אחר הקצב הפרוזאי של הדיבור. מצד שני, זהו נאום אישי שלא נועד לקדם את העלילה, אלא רק לבטא את מצבו של הגיבור. כלומר, הרציטטיב של ריגולטו ממלא בעצם תפקיד של אריה. יש בכך דמיון רב לתפיסה המקורית של מונטברדי ואנשי הקמרטה, דרמה עם מוסיקה. אבל בריגולטו יש גם הרבה אריות קליטות. כמה מהן הפכו ללהיטים הבולטים ביותר של הספרות האופראית. למשל, האריה של ג'ילדה. הנערה ניצבת על המרפסת ושרה שיר חלומות וגעגועים על אהוב שזה עתה נפרדה ממנו. מדובר בסטודנט עני המנהל עם הפרשת אהבים סודית. המנגינה מקושטת בסלסולים, וכלי התזמורת ובראשם החלילים עושים אווירה של לילה קסום. הנעימה הראשית בנויה מסולם צלילים יורד, המרמז על הקומה הגבוהה של המרפסת ממנה שרה הנערה, ואולי על הסולם עליו אמורים לטפס החוטפים שקולם כבר נשמע בפאתי הרחוב. Thank you.
הסטודנט העני אשר ג'ילדה מתאהבת בו כל כך, איננו אלא המלך בתחפושת. עבורה זוהי אהבת חייה. עבורו עוד שעשוע מיני רבים. אולם ורדי נאלץ להלביש עבורנו את המלך בתחפושת נוספת. הצנזורה המלוכנית של אותם הימים לא יכלה לסבול תיאור כה בוטה ומעליב של מלך. מלך הולל ונואף זה יותר מדי. האופרה ריגולטו הסתכנה בהורדה מן הבמה, עד שוורדי הסכים להחליף את דמות המלך בדמותו של הדוקס ממנטובה. לשיא האנוכיות וקשיחות הלב מגיע הדוקס המלך בסצנה שבה הוא מפתה את ג'ילדה החטופה בחדרו, ובה בשעה מנסה ריגולטו באופן נואש למצוא אותה ולהצילה מחילול כבודה. שוב, כמו במונולוג הקודם של ריגולטו, יוצר כאן ורדי משהו שקשה להגדירו כאריה, ואף לא כרציטטיב ואריה. אולי המילה סצנה היא המתאימה. ורדי יוצר את טיפוס הליצן העצוב, אשר שב ומופיע בעקבות ריגולטו בכל תחומי האומנויות. Per loro sconviene, ma mi
armata. Questa man per voi fora cruenta. Nulla in terra più d'uomo paventa, se lei vilei difenda. La penta assassini va prima. Ah, voi tutti a me contro venite, tutti contro me. הנקמה מביאה כאמור לתוצאה בלתי רצויה. היא מתרחשת בליל גשם וסערה. מלחינים רבים תיארו סערה באמצעות מוסיקה. בכלל, סערות באופרה אינן דבר חדש במאה ה-19. בכל זאת, אנחנו מתייחסים לתמונת הסערה בתוך ריגולטו כאל אחת הגדולות שחוברו אי פעם. לא מדובר רק בהמצאות הציוריות, בתיאורי הברק והרעם, אלא בעיקר באופן שבו משתלבת הסערה בתהליך העלילה. לברדי יש סוד שאפילו כיום קשה לפענח אותו במלואו. כיצד הוא היה מסוגל לתת לנו אשליה של סערה הנמשכת שעות בתמונה אופראית בת 10 דקות? אחד האמצעים הוא מעבר בלתי מורגש כמעט מדיאלוג בעל אופי של רציטטיב אל קטע סימפוני שבו התזמורת היא הגורם המרכזי ושבו יש לזמן חוקים משלו. Silventi scudi le dà di prodotto. Silventi, so pochi, valeva di più. La spada si dorme, va, portami giù.
cucina, mio povero perdono. Qual notte d'orrore, gran Dio, che accadrò? Fratello, chi parla? Il diavolo che va. Somiglia un Apollo, quel giovine, io l'amo e m'amo, riposi di più, l'uccidiamo. Uccello! Che compa quel sacco? Perché? Mentre il suo Apollo sgozzato da me, gettar dovrà il fiume! L'inverno, come vedo! Eppure il danaro, salvar ti scommetto, servando in vita. Difficile credo. Ascolta, anzi facile ti svelo un progetto. E scudi già 10 dal gobbo ne avesti. Venire con gli altri più tardi il vedrai. Uccidi la venti, allora ne avrai. Così tutto il prezzo godersi potrà. Uccide quel compo, che diavolo diceschi? L'anno salvarse, salvarse bandito, quell'altro cliente da me fu tradito. Mi paga quest'uomo, ed è lei m'avrà. Grazie per esso. E tu a tutti boia. Ci fa adesso. Buona figliolo. Scudi per diamo, lascia fare. Se parla nel mezzo la notte toccato al gombo che giunga per esso morrà. Noi siamo tutti in certo pirato, nessuno quest'ora da qui passerà. Con quale passione morir per l'ingrato, morire mio padre o cielo pietà.
ריגולטו היא אופרה כל כך מפורסמת, עד שכבר איננו מבחינים עד כמה היא בעצם שונה וחדשנית מיצירותיו האחרות של ורדי. זהו סיפור על מלך מושחת וליצן החצר שלו, אך גם על אונס של נערה תמימה, על זנות בחוצות ועל מעלליו של רוצח שכיר. גדולתו של ורדי היא בחיבור שבין מוסיקה גאונית ובין יצורים השייכים לחלאת המין האנושי. לא כל מלחין היה מסוגל לזה. אולם אם נשאל את חובב האופרה מה עושה אופרה זו לאחת המפורסמות, תהיה התשובה ללא היסוס האריה לדונה אמובילה, המושרת על ידי מלך הולל וחסר מעצורים. המלך אמנם נפל בפח ובא ישר לבית של הרוצח, אבל כאשר אנחנו שומעים את האריה, אנחנו כבר יודעים שלאיש הזה לא יקרה שום דבר רע. Pensier.